אין לי ספק שאם היו מזמינים את ארגון שוברים שתיקה לדיון ממשלת צרפת, דנמרק, בלגיה, גרמניה, הולנד, אירלנד, נורבגיה, ספרד, שווייץ, בריטניה, אין לי ספק שהם היו מוצאים את הזמן ומגיעים לדיון, בוודאי אם הוא היה עושה גם בהכפשה של מדינת ישראל. מבחינתי הארגון הזה הוא ביזיון, כי הוא מבזה את כבוד הכנסת. אתם נקראתם לכאן, סליחה, אל תתערבי לי בדברים. אל תתערבי לי. אני קורא לך לסדר, זהבה. מה את חושבת שאם את מדברת בלשון יואב? מותר לי להגיד שהארגון הזה הוא ביזיון, ואני אגיד מה שאני רוצה. זה בושה וחרפה למדינת ישראל. בושה לחברי הכנסת שמגינים על ארגון כזה, העובדה ששוברים שתיקה לא הגיעו לכאן לא מבזה את הכנסת. מה שמבזה את הכנסת, תרשה לי עכשיו. אני לא אפרע... לא, אדוני, אני קוראת אותך לסדר פעם ראשונה. היא הרי לא הפריעה לאף אחד. נכון. מה שמבזה את הכנסת זה חבורה של חברי כנסת שמציגה כאן מקרטיזם, צד ראשים, השמצות, הכפשות. אין שום סיבה. זה הכל אמת. אין שום סיבה. אין שום סיבה ששוברים שתיקה יהפכו לשק החבטות של עודד פורר, יואב קיש ומירב בן ארי, שאתם החלטתם שאתם אחראים עליהם. לאף אחד אין מונופול, חברים. הילדים של כולנו משרתים בצבא, שרתו בצבא, היו ביחידות קרביות. אל תתמידו את עצמכם כפטריוטים ואחראים על המונופול על צה"ל. אני רואה מי אנשים שיושבים כאן סביב השולחן. חלקם האנשים שבית המשפט אמר עליהם שיש בארגון שלהם סממנים פשיסטיים. בית המשפט דחה תביעת דיבה של אם תרצו שמנהלת קמפיין ביחד איתכם. ביחד איתכם. את מדברת על אם תרצו. סליחה, אדוני היושב ראש, אני לא רוצה להגיד. לא לעניין, אתה לא תגיד לי מה להגיד. סליחה. רגע, רגע, מירב. היא לא יכולה לפנות את זה. הלו. זהבה. אם תרצו, הם יהיו פה. זהבה. לשוברים שתיקה שלא מגיעים לפה. אם תרצו, יגיעו לפה. אל תדברו סתם באוויר. רבותיי, יואב קיש, אתה רוצה לצאת אחריו? זהבה. איבדת זכות דיבור שלנו. כרגע אין לך סיכום, אין לך סיכום. אין לך סיכום, נקודה. אני החלטתי, תתלונני. מיכל רוזין, מיכל רוזין, אני אבטל לכם את רשות הדיבור שלך. יש מישהו פה שאתה כבר? את שמעת את עדינה. ממש לא, לא יהיה. זהבה, פעם שלישית החוצה. זהבה, קראתי אותך בסדר. פעם שלישית, תוציא אותך. באמת, מספיק. אדוני, אתם... אני לא אתן לכם לפוצץ את הדיון. אני לא אתן לאף אחד לפוצץ את הדיון. מיכל, את בדרך אחריה. יופי, אז תוציא את כולנו. זה היה ברור, אחד ארגון שוברים שתיקה לא הגיע לכאן, כי הוא ידע שמה שיש פה זה מסע הסתה. פעם שלישית, מיכל רוזין. זה מה שקורה פה, ידע שזה מה שיהיה. שלא יהיה פה דיון הוגן, ולא יכול להיות פה דיון הוגן, בגלל שיש פה הסתה, והרצח הפוליטי עבר השום. תוציא אותה, בבקשה. מוטי יוגב, פעם ראשונה. שמענו אתכם. הנה אני אומר לכם, אני לא החוצה לאף אחד. אל תדאגי, אל תדאגי. מצביעי מרצ איתכם. יואב קיש. אם תרצו לא היו באים. פעם שלישית החוצה. אם תרצו, פעם שלישית החוצה. אם תרצו, אם תרצו, היו פה. אם תרצו, היו מגיעים לדיון לכנסת. שוברים שתיקה לא מגיעים ותראה את מי... הנה אני אומר לכם, מי שלא יתנהג בפי כללי הדיון של הוועדה, לא יהיה כאן. חופש הביטוי הוא לא רק כשנוח לאדם השומע לשמוע את מה שהוא שומע. גם אם זה מפוצץ לך את הבטן, הופך לך את המעיים, ואם היו עוד ביטויים יותר קשים, הייתי אומר זאת.